במזמור שלנו, מזמור וב, דוד פותח את המזמור בתיאור מאוד מאוד קשה של מצוקה שבה הוא נמצא. למנצח מנגינות על השמינית, מזמור לדוד, אדוני, על בבך תוכחיני ועל בחמתך תיאסריני, חונני אדוני כי מולל אני, רפאיני אדוני כי נבלו עצמי, ונפשי נבלה מאוד, חלצה נפשי, ואין במוות זכריך, והשושה מכעס עיני, בדמעתי ארסי אמסה, המיטה שלי ממש מלאה דמעות, מרוב שאני כל כך בוכה ובוכה ובוכה בגלל הקושי הגדול שאני נמצא בו. ואז, ממש אחרי התיאור הזה של בדמעתי ארסי אמסה והשושה מכעס עיני, מיד אחרי זה, יש פתאום מעבר חד מאוד במזמור. סור ממני כל פועלי אבן, כי שמע השם כל בכי, שמע השם תחינתי, השם תפילתי כך, יבושו ויבלו מאוד כל אוביי, ישובו יבושו רגע, ממש ברגע. מה קרה? מה, איך הכל התהפך? איך מתיר כל כך קשה, שממש הוא אומלל ואומלל ונבלה נפשו ודמעות ששם בקעס עיני בדמעתי ארסי אמסה, איך פתאום סור ממני כל פועלי אבן, שמע השם כל בכי, כבר יודע שהוא שמע כל בכי ותפילתי כך, וברגע אחד כבר הכל הולך להשתנות. מאיפה זה הגיע הדבר הזה? מאיפה הגיע כל המהפך הזה שפתאום הוא כבר כל כך בוטח בישועת השם? אז נכון, אפשר היה להגיד שדוד ברוח קודשו התפלל ו... גילו לו מן השמיים, שקודם הוא שומע את תפילתו, ואז עכשיו אומר, שמע השם כל בכי, וסור ממני כל פועלי אבן וכו'. אבל, אנחנו מזכירים תמיד את המאמרה שחז"ל, שרבי יהודה אומר, שכל המזמורים של דוד, דוד אומר אותם לא רק כנגד עצמו, אלא כנגד כל ישראל אמרו, וכנגד כל העיתים אמרו. זה דבר שנאמר כל מזמור ומזמור לכל אחד ואחד מאיתנו. אז מלא מי שיש לו רוח הקודש, גדולה, שרק הוא מתחיל להתפלל, הוא שומע בת קול שיוצאת מן השמיים ואומרת לו, פלוני, נשמע תפילתך, אז המזמור הזה שייך אליו, זה רלוונטי. אבל איך זה יכול להיות רלוונטי לכל היהודים, לכל עם ישראל, שאומרים את המזמור הזה, שלא זוכים לשמוע בת קול או רוח הקודש או נבואה או אליהו הנביא שבאים ואומר להם, שמע השם תפילתך, האם המזמור הזה לא שייך אליהם? איך זה נוגע לכל אחד ואחד מאיתנו המזמור הזה? יש מימרה מאוד מופלאה של החזון איש באמונה וביטחון בסוף פרק ב', הוא בדבריו הקצרים, הוא קיצר מאוד בלשונו ובדבריו, אבל כל, ממש כל מילה ומילה שהוא אומר בכל דבריו הם מלאים בחוכמת אלוקים גדולה שמשתקפת בהם, והוא אומר לשון כזאת, אומר יש עוד ממידת הביטחון כי על הבוטח שורה רוח הקודש ומתלווה עמו רוח עוז המבשרו כי אמנם יעזרו השם. וכמו שאמר דוד המלך עליו השלום, אם תחנה עליי מחנה לא יראה ליבי, אם תקום עליי מלחמה וגומר, וזה עניין מתחלף לפי מעלת הבוטח ורוב קודשו. עכשיו אם נשים לב, החזון איש לא מדבר על מישהו שיש לו רוח הקודש. מי שיש לו רוח הקודש, זה אמרנו, זה אין לו בעיה, הוא שומע כל הזמן דיבורים מעליונים, והוא יודע בדיוק מה קורה ומה הולך. לא עליו החזון איש מדבר, החזון איש מדבר על אדם רגיל שהוא בוטח, הוא בוטח בהשם, וכשהוא בוטח בהשם, על הבוטח, לפעמים יש איזו מציאות שעל הבוטח תשרה רוח הקודש באופן מיוחד, כן? יהיה לו איזה רוח עוז שמבשרו, כי אמנם יעזרו השם, וזה דבר שמתחלף לפי מעלתו של הבוטח, לפי רוב קודשו. זאת אומרת, זה לא שזאת המדרגה שלו, שיש לו רוח הקודש, אבל הביטחון שיש לו, לפעמים יוצר אצלו גורם ששורה לו איזה רוח קודש שמבשרתו, רוח עוז שהוא יבשע. מה זה הדבר המופלא הזה? מאיפה הוא מגיע? מאיפה, איך זה עובד? איך אפשר באמת לזכות למציאות הזאת שאדם יוכל להתבשר שהוא יזכה לישועה? נשים לב, החזון איש, הוא דווקא מאלה שלא נקטו שאם אדם בוטח, אז תמיד הוא כל מיני, אדם חושב שיקרה ככה וככה, אז שיקרה ככה וככה. הפוך, הוא אומר, זה טעות, נושנה, נתאזרחה בלב והמון, לחשוב שאם אני חושב שיקרה לי ככה, שיהיה לי ככה. והוא זה שמצד שני אומר את הדברים המיוחדים האלה. זה יכול לקרוא איזה מין מציאות כזאת של הבוטח תשרי הרוח הזאת, ואז הוא יהיה כאילו, יהיה לו איזה תחושה ברורה שבאמת הוא יזכה לישועה.
מה המונח בדברים העמוקים האלה? איך הם קורים? איך הם באמת מתחוללים כתוצאות ממהלך של הביטחון? איך הביטחון שאדם בוטח בהשם יכול לגרום לכך שתבשר אותו רוח עוז שלא בהכרח תקרה, אבל לפי מעלתו, מעלת הבוטח ברוב קודשו, היא יכולה להופיע אצלו. הבעל שם טוב לימד יסוד שכבר נאמר כבר לפניו, רק הוא נתן לו דגש מאוד גדול על הפסוק השם צילך, על יד מיניך, על שם צלחה, משהו כמו צל, כמו צל. אם אדם הולך לפה, אז הצל הולך יחד איתו. אם הוא מתכופף, הצל מתכופף. הצל בעצם, הוא מתאים את עצמו לדמות שיוצרת את הצל. ככה כביכול השם צלחה. אם אדם הוא נוהג בהנהגה מסוימת, אז מידה, זה סוג כזה של מידה כנגד מידה. אז הקדוש ברוך הוא בעצם נוהג איתו לפי משהו. אם למשל אדם הוא כל הזמן בדינים, כמו שאומרים, הוא כל הזמן מפחד שיקרה לו ככה ויקרה לו ככה ויקרה לו ככה, כל הזמן בפחדים, אז הוא כל הזמן חושב דברים שיקרו דברים רעים, אז חס ושלום, זה יכול לקרות, יתנהגו איתו ככה, חס ושלום. חזן אומרים לו, למה נפתח אדם פיו לסטן שלו, לפעמים אדם מדבר דיבורים שליליים, הדברים האלה יכולים לפעול, וכן להפך. אם אדם, פה, אדם מנהיג את עצמו בהנהגה של חסד, בהנהגה של, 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 של בהנהגה חיובית, אז הולכים איתו ומדיינים איתו וכאילו נוהגים איתו בהתאם להנהגה שלו. כמובן ששורת הדין לא לוקה פה, הכל מדויק מאוד, אבל זה חלק מהעבודה של האדם, חלק מההתקדמות, מהעלייה הרוחנית שלו, שמצדיקה ממילא את לתת לו שפע טוב. זה השאלה באמת, איך הוא מתהלך עם השם. עכשיו, חז"ל מלמדים אותנו גם עוד יסוד, ואנחנו בעזרת השם נראה איך הדברים האלה מתחברים. אם אדם, נגיד, לומד תורה, אדם לומד תורה, או אם אדם נוהג בצדק, שופט שדן דין צדק, או אדם עושה חסד, אז הוא נעשה שותף לקדוש ברוך הוא, כי בעצם החסד בבריאה. הוא מתחבר אל הקדוש ברוך הוא בכוח הזה של החסד, בכוח הזה של התורה, שהתורה בעצם מסתכל בורא איתו ברא אלמה. הדין שקדוש ברוך הוא בורא את העולם ומנהיג אותו בהנהגה של דין, של, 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 של הנהגה של משפט, אז אם השופט שופט בצדק, הוא בעצם מתחבר להנהגה של הקדוש ברוך הוא, נהיה שותף איתו, הוא בעצם נהיה חלק מההנהגה של הבריאה. ועל ידי הדבר הזה, על ידי השתתפות הזאת, על ידי התחברות אל הקדוש ברוך הוא, בהנהגה שהוא נוהג בה, הוא יכול על ידי זה, בעצם, כמו שקדוש ברוך הוא בהנהגת הבריאה, משפיע הרבה טוב, משפיע הרבה חסד בעולם, עולם חסד ייבנה. אז אם אדם זוכה להתחבר להנהגתו של הקדוש ברוך הוא מסוגל על ידי מעשיו גם להשפיע חסד וטוב בעולם. עכשיו, יש בעניין הזה של הביטחון נקודה מאוד עמוקה, מאוד מאוד עמוקה. כשאנחנו עושים משהו, אדם רוצה לעשות איזושהי פעולה מורכבת, מסובכת, שדורשת מאמצים, דורשת יכולות, אז קודם כל צריכים יכולות בשביל לממש אותה. צריך יכולות. יכולות, לפעמים יכולות טכניות, לפעמים יכולות כספיות, לפעמים יכולות ארגוניות. צריך יכולות לבצע את הדברים. וצריך רצון לעשות את הדברים האלה. אם אדם לא רוצה לעשות משהו, אין לו אינטרס, אין לו מוטיבציה גדולה לבצע את הפעולה המורכבת הזאת, אז הוא לא יעשה אותה. אז צריכים רצון וצריכים יכולת. עכשיו, ברצון, הרצון, וכאן הנקודה החשובה, הרצון מורכב לא רק מעצם זה שאדם רוצה. אדם צריך גם אמונה ברצון שלו. זה לא מספיק רק שסתם איזה רצון בלבד, אני רוצה שיקרה ככה וככה. אני צריך להאמין בעצמי שהרצון שלי מסוגל ויכול להוביל אותי למימוש של מה שאני רוצה. כי אדם שלא מאמין ברצון שלו, אז גם הרצון שלו לא שווה יותר מדי הרבה. אדם שרוצה איזשהו משהו, אבל זה לא, הוא לא מאמין בכלל שהוא מסוגל לממש את מה שהוא רוצה. זה רצון שהוא מחשבה באלמה, זה דבר שאין לו שום תוקף ושום משמעות, זה לא יניע אותו לשום דבר. כשרצון אמיתי, זה רצון שמלווה, מחובר אליו אמונה
שאני אכן באמת רוצה, כמו רוצה את זה מאוד. אני באמת רוצה את זה מאוד, ואני מוכן לעשות הרבה בשביל לממש אותו. זה נקרא שאני באמת רוצה. אדם יכול, למשל, בתחומים רבים, בתחומים לימודיים, אדם רוצה ללמוד, יכול, יש לו שכל, יכולות יש לו, אבל הוא צריך רצון. הרצון זה לא סתם שהוא היה רוצה עכשיו לדעת את הספר הזה. הוא צריך גם כן, הרצון הזה צריך להיות כזה שיש בי אמונה חזקה שאני מסוגל, ואני באמת, הרצון שלי הוא כזה חזק שאני אהיה באמת אכן מסוגל לממש את מה שאני כרגע רוצה. בעזרת השם כמובן, אבל רצון כזה שהוא מחובר לאמונה ברצון, זה רצון ממשי. בזוגיות, אדם איתך, אדם, כולם רוצים לחיות חיים נחמדים וטובים, איש ואישה ביחד, אבל בוודאי שהם יכולים, עושים את הממצים ועושים את מה שנדרש מהם, וגם הרבה אנשים רוצים את זה, אבל צריכים גם כן אמונה חזקה שאדם ירצה באמת ברמה כזאת שהוא מאמין שהכוח הרצון שלו הוא כזה חזק, שאכן באמת יוכל לממש את הדבר הזה. כי אם הוא לא מאמין בכוח הרצון שלו, אז הוא כבר מראש כשהוא ניגש לדברים, הוא ניגש בחוסר אמונה, חוסר אמונה וחוסר רצון אותו דבר. עכשיו, הקדוש ברוך הוא כשהוא ברא את העולם, אז כמובן יכולת לברוא את העולם, ברור שיש לו. היה לו גם רצון לברוא את העולם, כן? הוא רצה את העולם. חלק מהרצון של הקדוש ברוך הוא בבריאה, האמונה הגדולה, שכמובן הקדוש ברוך הוא, שהוא מקור כל הרצונות, שבאמת אכן העולם הזה יוכל להיות ולהתקיים, ושיהיה בו טוב, הקדוש ברוך הוא כאילו מאמין בעולמו. יש ביטוי במדרש, הקדוש ברוך הוא מאמין בעולמו. יש לקדוש ברוך הוא אמונה, הקדוש ברוך הוא יש לו אמונה שאנחנו מסוגלים ושהעולם הזה יוכל להיות טוב ושיוכל להיות בו חסד ושיוכל להגיע ליהודו. לקדוש ברוך הוא יש אמונה בבריאה. הוא מאמין, הוא מאמין בנו, מאמין בעולם שיוכל להיות טוב, ישמח השם במעשיו, מסתכל בעולם, כל הבריאה מופיעה, וירא אלוקים את האור כי טוב וזה כי טוב, הוא רואה אותו והוא מאמין בעולם הזה, הוא מאמין בו שהוא טוב ושהוא מסוגל להגיע אל הטוב. וכשאדם בוטח בהשם, הוא מתחבר לנקודת האמונה של הקדוש ברוך הוא בעולם. כמו שהקדוש ברוך הוא מאמין בטוב של העולם, שהעולם הזה מובא לטוב, וירא אלוקים כי טוב, הוא רואה את העולם הזה שהוא טוב, וישמח השם במעשיו, והקדוש ברוך הוא רואה שהעולם הזה הולך אל הטוב, ויש לו כוחות של טוב, והקדוש ברוך הוא מאמין בעולמו, כך כשאדם בוטח בהשם, זה בעצם התחברות לנקודת האמונה של הקדוש ברוך הוא בעולם. אני גם מאמין שהעולם הזה יהיה טוב, ושיהיה טוב, וגם אני רואה טוב. כמו שהקדוש ברוך הוא וירא כי טוב, גם אני רואה טוב. זה מה שאני מתחבר כשאני בוטח בקדוש ברוך הוא, בוטח בטובו של הקדוש ברוך הוא. לבטוח בטוב השם, זה בעצם להתחבר לכוח הבריאה של הקדוש ברוך הוא בעולם. וכיוון שמזה, מכוח האמונה של הקדוש ברוך הוא בעולם, מזה שהקדוש ברוך הוא רואה את העולם שהוא טוב, וככה בעצם הוא בורא את העולם, ככה האדם, בכוח הביטחון שלו, בעצם פועל את הטוב שאותו באמת הקדוש ברוך הוא רוצה להוביל. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא רוצה לעשות טוב. אבל בשביל שאנחנו באמת שהוא יוכל להתממש בעולם, אנחנו צריכים להתחבר אליו, להיות שותפים למעשיו, מעשה בראשית. כשאדם מעביר על מידותיו, מעבירים לו כל פשעה. כשאדם עושה חסד, מתחסדים איתו מן שמיה. כשאדם בוטח, בוטחים בו. מה הכוונה? כשאדם מתחזק באמונתו, בטובו של הקדוש ברוך הוא, בטובו של העולם, שהקדוש ברוך הוא מייעד כל דוד החמנה לתו אביד, אז הוא בזה מתחבר לכוח הבריאה הכי יסודי בעולם, שקדוש ברוך הוא גם ראה שהעולם הזה הוא טוב, והאמין בעולמו, ועכשיו אתה גם כמו הקדוש ברוך הוא מאמין בעולם, ואז מתוך כך אתה מחולל את תהליך הבריאה, אתה נעשה שותף לקדוש ברוך הוא במעשה בראשית. וכשאתה נעשה שותף לקדוש ברוך הוא במעשה בראשית, אתה ממילא מסוגל להמשיך את כוח הבריאה, את הטוב של הבריאה, את החסד שקודם ברוך הוא בורא בעולם, אתה מביא גם אל העולם, בביטחון שלך, בכוח המיוחד הזה של כוח הביטחון. זה העניין המיוחד של הבוטח. כשאדם בוטח,
אז הוא בעצם בזה, ברוב מעלות, ככל שאדם יותר מתחבר לנקודה המיוחדת הזאת של, של טובו של הקדוש ברוך הוא, של חסדו של הקדוש ברוך הוא, ש, שבאמת הטוב הזה אמור להתגלות ויוכל להתגלות והוא יהיה בעולם הזה, כך באמת אנחנו, אדם מסוגל להמשיך את כוח הבריאה הזאת ובאמת לפעול את הטוב הזה. וזה מה שחזון איש אומר, של הבוטח, לפעמים כרוב מעלותו היא, תשרה עליו רוח קודש המבשרתו, יש לו איזה רוח עוז כזאת, מבשרו, כי אמנם יעזרו השם. זה לא דבר שבא מובן מאליו, זה לא שאדם יכול סתם ככה להגיד, טוב, אני בוטח, אז עכשיו באמת זה גם כן יהיה. זה צריך להגיע למקום הזה עם הקשבה עמוקה, הקשבה עמוקה, לשמוע את הבשורה הזאת שמדבר עליה חזון איש. הרוח עוז המבשרתו, הרוח, הרוח המיוחדת הזאת שמבשרת אותו, שהוא באמת יצליח, שבאמת הקדוש ברוך הוא, אמנם יעזרו השם, זה דבר שצריך הקשבה. זה לא דבר שכאילו עושים רעש ונהיה. אומרים, כן, זה יהיה וזה יהיה וזה יהיה וזה יהיה. זה לא עובד ככה. אדם צריך להתעצם מאוד בנקודת ההתחברות לטובו של הקדוש ברוך הוא. שכל דוד החמנה לטב אביד, שאין דבר היוצא מלמעלה, שכל מה שהקדוש ברוך הוא עושה, אין דבר אחד קטן שהוא לרע חס וחלילה. רק טוב הקדוש ברוך הוא רוצה להביא בעולם הזה. לפעמים זה בא בדרך ישירה, לפעמים זה בא בדרך יותר מורכבת. אבל ככל שאנחנו יותר נתעצם ונתעקש, ממש נתעקש, לראות את, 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 את זה שהקדוש ברוך הוא טוב, וכמה שיש איסורים, וכמה שיש קשיים, כמו שדוד בדיוק, זה מה שאומר דוד, בדימתי ארסי אמסה, ויש את כל הקשיים, אני בעצם מבין שכל הקשיים האלה, הם בעצם נועדו להעצים יותר ויותר את ההתעקשות שלי, על האמונה הזאת שלו, שכל אבידי החמל נתאי בביד, שעם כל הקושי שלי, אתה ריבונו שלנו רוצה רק טוב. ואז ממילא אני מבין שכל הקשיים שאתה מביא לי, וכל ההתמודדויות האלה, הם רק נועדו להעצים אצלי יותר ויותר את הנקודה שכוח האמונה שלי בך, האמונה שלי, ההתחברות שלי אליך, בריאת הטוב שלך את העולם. ככל שיותר קשה, וככל שאני יותר מתחזק כנגד הקושי הזה, באמונה החזקה הזאת, שאתה ריבונו שלנו עושה את הדברים האלה לטובה, כך אני בעצם מעצים יותר ויותר ויותר את נקודת הביטחון שלי, את נקודת האמונה החזקה שלי בטוב השם, ומתוך כך אני באמת יכול יותר ויותר להיות שותף עם הקדוש ברוך הוא במעשה בראשית, וממילא לפעול את הטוב הזה. אז כשאדם מתמודד את ההתמודדות הזאת, ולא תמיד מבשרים לו מיד את הרוח עוז הזאת שמבשרתו, כי לפעמים הקדוש ברוך הוא רוצה ממנו עוד יותר התעצמות באמונה, ועוד יותר התעקשות על טובו וחסדו, ועוד יותר התעקשות על כך שכל דוד החמנה לטב אביד, עד שבסופו של דבר אדם מתעקש, וכל הזמן הוא לא מוכן להיכנס לפסימיות, אופטימיות, כל מנו באופטימיות חזקה, שיהיה טוב, כל דוד החמנה לטב אביד, הוא מתעצם ומתעצם בהסתכלות הזאת, אז הוא מגדיל יותר ויותר, את הכוח הזה של, של, של האמונה שמתחבר לכוחו של הקדוש ברוך הוא בויר אלוקים כי טוב, שהקדוש ברוך הוא מסתכל בעולמו ובורא את עולמו ומאמין בעולמו, ומתוך כך באמת אדם יכול לפעול לשעות גדולות בביטחון הזה, עד שהוא באמת זוכה שבאמת רוח עוז מבשרתו שאומנם יעזרו השם. זה עומק דבריו של החזון איש שאמר את מה שהוא אמר, ואנחנו מבינים מזה שזה לא סתם איזשהו ביטחון פשוט כזה, שאם אדם אומר יהיה טוב, אם הוא אומר יהיה טוב, אז כבר זה יהיה טוב. לא, זה לא מספיק. צריך כאן התעצמות והתחזקות בנקודת האמונה החזקה בטובו של הקדוש ברוך הוא, בחדו של הקדוש ברוך הוא, עד שאדם נעשה כמו שותף לקדוש ברוך הוא במעשה בראשית, באמונה, בטובו של הקדוש ברוך הוא ובטובו בעולם, עד שמת הוא זוכה לבשורה טובה. וזה מה שדוד, אחרי כל שהוא אומר בדימתי ארסי אמסה וכל המתות הקשה הזאת, דוד זוכה לרוח עוז הזאת, המבשרתו, סור ממני כל פועלי אבן, שמע השם כל בכי, הוא מרגיש בצורה חזקה וברורה, שאכן באמת התהליך הזה שהוא עבר, הושלם, וכדור בכל עכשיו, הולך להושיע אותו ולהוציא אותו, וישוב ויבוא שורגע, וישועתו תהיה כערף עין, ולתון שנזכה גם אנחנו, להתחזק מאוד באמונה, בטובו של הקדוש ברוך הוא, ולראות בישועתו של הקדוש ברוך הוא עלינו, כערף עין.